פרשיית הריגול נגד אזרחי ישראל מחייבת ועדת חקירה ממלכתית ומיד. שיהיה ברור, אין צו חוקי שמאפשר ריגול נגד אזרחים. הטענה המתה שניתן צו לריגול כזה נועדה להטות את הציבור, מאחר שאין אפשרות חוקית לתת צו ריגול נגד אזרחים. זהו דבר בלתי חוקי בעליל. אפילו בהודעת הבדיקה המגמתית של המשטרה, שנועדה למסמס את פרשיית הריגול החמורה, המשטרה מודה שהיא ביצעה פעולות ריגול אחר אזרחים באופן חסר תקדים בתולדות הדמוקרטיות. אין דמוקרטיה שיכולה להשלים עם מציאות שבה המשטרה מרגלת אחר אזרחיה. לכן כולנו, כל ראשי סיעות המחנה הלאומי, דורשים להקים מיד ועדת חקירה ממלכתית לפרשת הריגול החמורה נגד אזרחי ישראל. אי אפשר לטטא את הדברים מתחת לשטיח, אי אפשר להסתתר מאחורי מכבסת המילים, ואי אפשר מעל הכל להסתפק בבדיקה שבה המשטרה בודקת את עצמה והחוקרים חוקרים את החוקרים. זה בדיוק כמו לתת לחתול לחקור את השמנת. רק ועדת חקירה ממלכתית יכולה לתת לציבור תשובות ברורות לשאלות המרכזיות: נגד מי בוצע הריגול? מתי בוצע הריגול? באיזה היקף? מי נתן את ההוראה? מי היה בסוד הביצוע? והאם יטעו את השופטים שנתנו צווים בלי לומר להם שמדובר בכלי ריגול בלתי חוקי נגד אזרחים? כל יום שעובר בלי ועדת חקירה ממלכתית מגדיל את הסיכוי לשיבוש חקירה, לתיאום עדויות ולהעלמת ראיות. ולכן אנחנו דורשים בקול ברור וצלול ועדת חקירה ממלכתית עכשיו. ועכשיו, כשאני מסיים, תוציאו את הטלפונים, כי...